Maar welke met die vinger komt er binnen? Is dat niet zo? Wat zijn er niet, ja? Dat was er niet, ja? בוא נביא ונחזור, בוא. אין פיסה. אבא, תביא לי מים, בלנת מגיעה, מעל קטשופ. עם קטשופ. תביא לי צלחת בתוך הצלחת. אלעזון. לא גוט הברנטירה. לא מתנדבת. לא גוט הברנטירה. Honey.